אני ביקשתי שיושיבו אתכם, אצלי הקדה מתחילה בישיבה, אני מניח שחלקכם כבר עקד אצלי, מכיר אותי, אז בואו בלי להתלהם, בלי בלגן. ברמת יד בלבד, מי כבר עקד אצלי? פעם אחת? פעמיים שם. אין פה? לא, אני... האמת שאני עובד בעיקר באזור הצפון, בואי נחליש את זה, כי צריך מעצבן. אני עובד בעיקר באזור הצפון, אז אולי בגזור הסיבה, חזק מאוד בקריות. במונצקין, ביאדי, עטה, הייתה לי קבוצה באקו, עד לפני שנתיים, שהתפרקה בינתיים, אבל זה לא בגללי, שביקשו שיבוא היום להחליף את עודד, אני היססתי, כי שנה שעברה אני עברתי פה חוויה לא קלה, אבל אז נפל לי הסימון, שהמפגש הזה איתכם פה היום, יכול להוות עבורי הזדמנות ויהווה עבורי, הזדמנות לא נורמלית ובלתי רגילה, שזה בעצם אותו דבר, להוכיח לכם, בדרככם לכל קהילת הרוקדים בישראל, שהמרקיד איתן הררי, והנה אני אומר את זה, את איתי? הזמן שלנו קצרצר היום. המרקיד איתן הררי בשל להיות קינו ראשון. אני אומר את זה. כי אני רקדן, כי אני כוריאוגרף, כי אני כוריאוגרף, בבקשה שקט, ואני אומן, ואני בדרך כלל אומן חשוב. הערב הזה, אנחנו נעשה בפעם הראשונה בארץ, בזה אני משוכנע, אולי אפילו פעם ראשונה בעולם, להמציא ולבנות יחד איתכם ריקוד שמבוסס על הטכניקה של ריקודי עם, כלומר יהיה רק צעדים פשוטים, מבטיח, צעדים פשוטים, תנועות נושמות, אלא שהיום כל קבוצה תרקוד את התפקיד שלה. אז בואי תשימי לנו שיר. אין לנו זמן התנגדויות, שאתם לכם לא רוצה לך ככה. מראה שלי, בלי לחץ. בואי גם מפה, בלי אוויר, בלי דיוק, מראה שלי. תראה, קדימה, אחורה, וקדימה, אחורה, פתיחה לשם, סליחה, ופוי. עכשיו, סליחה, יושי, סיגור במקור, שביעת כף, הפרפת מקור, שוב. סליחה, בואי. תשמעו רגע משהו, אתם כבר יודעים עליי לא מעט, אני אומר את האמת. כמעט לא מזמינים אותנו להרקד, אותי לא מזמינים כמעט להרקיד במרכז, זאת האמת. לא הייתי ב... בקיצור, אני מאוד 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 אודה לכם, ממה שדיברתי פה היום, אם זה יישאר בינינו.